גדולה מהביתה של הבלם אופרי ערד. איזו ביתה ואיזו עדיפה. כן, אופרי ערד נעים. חמישה צהובים, חוזס בתוך הרחבה, עובר שם טוב פעם אחת, נסה לסדר את מצב הביתה. הנה נורף קווי. כמעט אחת אחת, הצלה נהדרת של טננבאום. טננבאום. בהפרש של שער אחד, והנה הזדמנות אחת לשוויון! לא יאומן! לא יאומן, אבל דניאל טננבאום מציל כאן! יופי של כדור! וואו! שוב, עוד הגבהה! הכדור הזה יוצא לקרן בזכות חנן לוי. יופי של מסירה והצלה גדולה של טננבאום. ראית את שרי מחוץ גנב. לוסיו, עכשיו את הרחבה יכול לקרוא. לוסיו! נתן את טננבאום הזמן! שטרה לא מספיקה כאן את היתרון, ההזדמנות הטובה ביותר עד עכשיו במשחק! נתן שם במרכז, גם החוזז שעכשיו... We'll be right back.